אני תמיד עובדת בסדרות, כי זה מאפשר לי הרבה יותר חופש בתוך העבודה. זאת אומרת, לאורך כל השנים עבדתי בסדרות של, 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 של נושאים שונים, של דברים שונים שעניינו אותי. ואני רואה, מבחינתי זה, זה בעיניי, כאילו זה, כאילו זה העבודות הכי טובות, כאילו מבחינתי, שעשיתי עד היום כאלה מאוד... לפני שאנחנו מדברים על הנושא עצמו והציור, אני רוצה לדעת לגבי בכלל התמודדות עם משהו מהתנ"ך, כאילו. Okay. עד כמה את משתמשת בחומר התנ"כי האמיתי בעבודה שלך? זה למעשה הפעם הראשונה שאני משתמשת בזה. אני לא באה מרקע דתי, אני חילונית מוחלטת, וברקע שלי אני ציירת של מופשט, אני ציירת מופשט, ואת ה... המפגש שלי עם התנ״ך התרחש בעצם רק בעקבות המפגש האישי שלי עם שירת הים. שירת הים זה חומר מבחינתך של השראה, או שמצאת בו דברים, מה שאני קורא להם אנושיים לדוגמה? מה בעצם הכוח שהוביל אותך לתוך העניין? האמת היא שבהתחלה, כשאני קראתי את זה 40 יום, אני נורא נורא נדלקתי על זה, ואמרתי לכולם, תראו, כל מי שהכרתי, סיפרתי לו, שירת הים, שירת הים, ונורא התלהבתי מהטקסט עצמו, כי היה בו משהו נורא מלא חיים ואנרגיה, שנורא דיבר אליי. ואחרי זה שכחתי מזה לחלוטין, ושזה צף עוד פעם, אחרי שנתיים, הטקסט עצמו היה בו משהו מרומם נפש, אפשר לומר. ובפירוק של זה, זאת אומרת, התהליך של העבודה על זה היה ש... ירדתי למטה במקרה יש מישהו שרוקם. ובעצם באתי עם איזו רשימה של פעלים כל פעם, ורקמנו את זה ביחד. זאת אומרת, הוא עמד ליד המכונה, כי זה מין מכונות אוטומטיות כאלה שצריך לעמוד לידם כשהן רוקמות. ובעצם במקום החלטתי על הגודל של האות, על המיקום שלה בבד. זאת אומרת, היה משהו נורא ספונטני ואינטואיטיבי במפגש הזה כל פעם מחדש. כי מצד אחד זה כאילו מאוד מאוד מוגדר, הטקסט מאוד מוגדר, וגם הבדים הם בגודל אחיד, אבל כל פעם מחדש קרה משהו אחר בעצם. זה מבחינתי העניין שלי ב... בעצם הפואנטה מבחינתי זה באמת המאבק שקיים בכל עבודה בין ציור לטקסט, בין הצבע, הכתם, החומר, לבין המילים. כי לפעמים המילים, זאת אומרת, יש לי תחושה, לפעמים המילים גוברות והן כאילו הדומיננטיות בתוך העבודה, לפעמים הן נבלעות בתוך השכבות של הצבע. וזה בעצם המאבק הזה, בעצם גם שירת הים מתארת מאבק. המאבק הזה הוא לב העבודה, בין הטקסט לדימוי. בעצם אני קוראת לסדרה השירה, ולא שירת הים, בגלל העניין האישי שלי בתוך השירה הזאת. זאת אומרת, אני לא מחפשת את ההיבט החברתי והפוליטי, אני יותר מושכת לכיוון החוויה האישית שהוא... אני בטוחה שעוד הרבה אנשים אולי יכולים להזדהות איתם.